רצון. AZ. אנרגיה אלוהית, התגלמות בגוף האדם. גברים. להפריך את המוחלט הזה, האמת האלוהית בולטת. עכשיו. או שתוק לנצח. אנחנו. פול. חי. אדם. גבר. ריבון. פטריסיוס. ישירות כוח. נציג סמכותי של העם של המדינה רוסיה. כוח ישיר. ראש המדינה רוסיה. שופט ריבון ישירות. נציג העם הרוסי. נושא מלא של רצון האלוהי, בעל האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות. המלווה של המערכת העולמית. כל מי שחי הוא קדוש. רצון. גלובלי, פלנטרי, עולמי, לאומי, בינלאומי, הכל אזרחי, הצעה ציבורית של כדור הארץ. טרה, מידגרד. 1. גלובלי, פלנטרי, עולמי, לאומי, בינלאומי, הכל אזרחי, הצעה ציבורית של כדור הארץ. טרה, מידגרד, עקי האמנה העולמית, הפלנטרית, העולמית, העממית, הבינלאומית, הכל אזרחית, הצעה ציבורית של כדור הארץ. טרה, מידגרד, כותרת קצרה. הצעה ציבורית עולמית של כדור הארץ, על הענקת אומות העולם כולו, כדור הארץ, סמכויות עליונות, תואר לכל החיים. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. אנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. פול. אדם בעל חיים. גבר. ריבון. פטרישיה. ישירות כוח. הנציג המלא של העם של המדינה של רוסיה, המקור החוקי היחיד של כוח ישיר. ראשי המדינה רוסיה. שופט ריבון ישירות. נציג העם הרוסי. נושא מלא של רצון האלוהי, בעל האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות, המלווה של המערכת. 2. ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, אמנה, בקונה, בדרכה, א', בעולם, פלנטרי, עולמי, לאומי, בינלאומי, כל אזרחי, משפטי מאז פרסומו הציבורי, פרסום. יום השבוע יום שישי, ה-26, חודש דצמבר, 2025 שנה, 2025, 26/12/2025. 3. ניתן למחות על ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, האמנה, תוך 30 ימים קלנדריים, כולל עד 26/1/2026, מרגע הפרסום הרשמי העולמי, הפלנטרי, העולמי, הפרסום. 4. המחאה על ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, אמנה, להענקת אומות העולם כולו, כדור הארץ, סמכויות עליונות, תואר לכל החיים. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. אנרגיה אלוהית המגולמת בגוף האדם, האיש, פול. בעל חיים של אדם. גבר. ריבון. פטרישיה. ישירות כוח. הנציג המלא של העם של המדינה של רוסיה, המקור החוקי היחיד של כוח ישיר. ראשי המדינה רוסיה. שופט ריבון ישירות. נציג העם הרוסי. הנושא המלא של רצון האלוהי, הבעלים של האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות, הנושה של המערכת, חייב להתרחש באופן גלובלי, ברחבי העולם של כדור הארץ. גלסנו, בפומבי סיקור בכל ערוצי החדשות העולמיים, שם לפחות 4,122,650,056 חייבים להשתתף במחאה, 4,122,650,056 אנשים, גברים, נשים, אזרחים, קולותיהם האמיתיים, העולם כולו, אנשי כדור הארץ, טרה, מידגרד. במקרה זה, יש להוריד את ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, את האמנה במרחב הציבורי העולמי של האינטרנט, להדפיס על נייר בצבע, בעמוד 8 מלמטה לכתוב במו ידיהם, לאדם, גברים, נשים, שם אמצעי, שם משפחה, איו. F, לאזרחים שם משפחה, שם אמצעי, FI. או לצורות חיים אחרות של התואר שלהם, שם, מספר, תאריך, שעה, עם הנוסח. אם הצעה ציבורית עולמית זו של כדור הארץ, האמנה, לא מסכים, לשים חתימה אישית, לכתוב בקצרה את הסיבה לאי הסכמה, פרסם באינטרנט העולמי וידאו של אי הסכמה, עותק של PDF של אי הסכמה, שלח עותק של PDF בצבע, וקישור לפרסום וידאו,
עותקים של מחאה ב-QDF, לדולה. פורפרד מקף נרוד אסטרני מקף רוסיה כרוכית ינדקס.ru. קישור למשאב ויקיפדיה, שמות עם מכדור הארץ, העולם כולו. https://ru, ויקיפדיה, אורג חלקי ויקי חלקי, קישור למשאב ויקיפדיה, שם כל מדינות כדור הארץ, כל העולם, מדינות. https://ru, ויקיפדיה, אורג חלקי w/index, php, טייטל שווה אמפרסנד סטייבל שווה 1. 5. אסור. בעת מחאה על ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, האמנה על הענקת אומות העולם כולו, כדור הארץ, סמכויות גבוהות יותר, תואר לכל החיים. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. אנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. פול. אדם בעל חיים גבר. ריבון. פטרישיה. ישירות כוח. הנציג המלא של העם של המדינה של רוסיה, המקור החוקי היחיד של כוח ישיר. ראשי המדינה רוסיה. שופט ריבוני ישירות. נציג העם הרוסי. הנושא המלא של רצון האלוהי, הבעלים של האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות, הנושה של המערכת, להשתמש באמצעים טכנולוגיים כגון בינה מלאכותית, בוט של החווה, נשמות מתות, קולפיקציה, קולות רמאות, כל מיני מניפולציות, זיופים, מעשי הונאה. הכל חייב להיות נגיש, שקוף, אמיתי, חי. כל הגברים, הנשים, המין האנושי, אלה שיש להם מעמד של אזרח, יחיד, ישות משפטית, למעשה, פיזית, חייבים להיות אמיתיים במחאה רשמית, משפטית, ציבורית של סמכות, כותרת. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ, כולל צורות חיים אחרות. 6. בתום 30 הימים הקלנדריים שניתנו למחות על סמכויות החיים, התואר. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ, לאנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. פול. בעל חיים. גבר. ריבון. פטרישיה. ישירות כוח. הנציג המלא של העם של המדינה של רוסיה, המקור החוקי היחיד של כוח ישיר. ראשי המדינה רוסיה. שופט ריבוני ישירות. נציג העם הרוסי. הנושא המלא של רצון האלוהי, הבעלים של האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות, הנושה של המערכת, לא מחו על כל 4,122,650,056, 4,122,650,056 אנשים, גברים, נשים, אזרחים, צורות חיים אחרות. לא שלחו עותקים צבעוניים, וקישורים לפרסום, סרטוני מחאה, אף אחד לא מחל סמכויות לכל החיים. תואר. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ על הענקת עמי העולם, כדור הארץ, כותרת. השליט העליון של העולם כולו, כוכבי לכת כדור הארץ. אנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. פול. אדם בעל חיים גבר. ריבון. פטרישיה. ישירות כוח. הנציג המלא של העם של המדינה של רוסיה, המקור החוקי היחיד של כוח ישיר. ראשי המדינה רוסיה. שופט ריבוני ישירות. נציג העם הרוסי. הנושא המלא של רצון האלוהי, הבעלים של האלוהי, הטבעי, כל זכויות האדם האחרות, הנושה של המערכת, על פי סעיפים 3, 4, ההצעה הציבורית העולמית האמיתית של כדור הארץ, אמנה, להענקת אומות העולם כולו, כדור הארץ, סמכויות עליונות, תואר לכל החיים. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. האנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. נכנס לכוחה מוחלט, גלובלי, פלנטרי, עולמי, בינלאומי, עליון, חוקי, משפטי, לכל החיים, לנצח, ללא זכות מחאה. 7. כל העמים, ברחבי העולם, כדור הארץ, טרה, מדגרד, גברים, נשים, מין אנושי, אזרחים, פיזיים, משפטיים, פקידים, אחראים, אחרים, אנשים אחרים, צורות חיים אחרות, מחויבים. לקבל, להכיר, לציית לרצון האנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. שם פול. סמכויות לכל החיים, כותרת נקודותיים השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. 8.
אנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. פול. סמכויות לחל החיים כותרת. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ, מפיץ את רצונו, הכוח לבדו, ומתואם עם כל עמי העולם, כדור הארץ, העולם כולו, כדור הארץ, טרה, מידגרד, שטח כדור הארץ על פי מידע פלנטרי עולמי. 510, בת 510 מיליון קוף משתיים. שטח כולל פלוס, מינוס, אדמה. 149, בת 149 מיליון קוף משתיים, מים. 361, בת 361 מיליון קוף משתיים, עם אוכלוסייה, תושבי העולם כולו, כדור הארץ, לפי נתוני 15 בספטמבר 2025, מספר האוכלוסייה של כדור הארץ הוא 8245, 348, 856, 8 מיליארד 245 מיליון 348,856 אנשים, גברים, נשים, אזרחים, צורות חיים אחרות פלוס, מינוס. 9. כל העמים, כל האוכלוסייה, גברים, נשים, המין האנושי, אזרחים, פקידים, אחראיים, מדינות, צורות חיים אחרות, העולם כולו, כדור הארץ, תושבים, באמצעים הזמינים ביותר, משאבים, הודיעו על ידי ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, כל הגלובלי, הפלנטרי, העולמי, הארצי, בקונה, הבינלאומי, חוקי, נורמות משפטיות מתקיימים, כל ההזדמנויות למחות, קבלה, ניתנים במלואם. 10. בהצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, מוצגת תמונה צילומית שבה נלכד פול. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ, הסמל הרשמי שלו, הדגל, הסמל החדש של כדור הארץ, העולם. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ. 11. אסור להשתמש במסמכי צד שלישי, נייר, אלקטרונית, דפי אינטרנט אישיים, למטרות מסחריות, להעתיק, להעביר לצדדים שלישיים, לייצר רווחים, לקבל תועלת אישית, מסחרית, באמצעות מעיל נשק, דגל, פול. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. סמל, דגל פול. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. הוא קניין רוחני, זכויות יוצרים, נוצר באופן אישי. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ. 12. מותר להשתמש, להפיץ במרחב הציבורי עם מעיל הנשק, דגל פול. השליט העליון של העולם כולו, כדור הארץ, למטרות אישיות, רק בתנאי שאתה בהכרח לציין את הנייר, את משאבי האינטרנט, אשר מעיל הנשק, הדגל, למי הם שייכים. 13. שגיאות כתיב בטקסט של ההצעה הציבורית העולמית האמיתית של כדור הארץ, האמנה, אינן משנות, בשום אופן, את המהות, את המשמעות של ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, את האמנה. כל פרשנויות של צד שלישי, בדיוניות, אישיות, אחרות, ההצעה הציבורית העולמית האמיתית של כדור הארץ, האמנה, הן זהירות, ריקות, ואין להן שום קשר להצעה הציבורית העולמית האמיתית של כדור הארץ, האמנה. 14. חשוב. שתיקתך מוחלטת, התעלמותך, מחאה חלקית, ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ, האמנה, היא. סימן להכרה מלאה, הסכמה ללא תנאי עם האנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. עם השם פול. סמכויות לחל החיים, התואר. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ, טרה, מידגרד. 15. רצון, אנרגיה האלוהית המגולמת בגוף האדם, גברים. שם פול. עם סמכויות לחל החיים, תואר. השליט העליון של כל העולם, כדור הארץ, לכולם לחלוטין, ברחבי העולם, כדור הארץ, טרה, מידגרד. קון, חוק, אכיפה ללא תנאי. 16. כל פעולה עם ההצעה הציבורית העולמית של כדור הארץ היא קבלה מלאה. 17. התגלות. תגיד להם שידעו. כל מי שיעמוד בדרכך ייפול. שיהיה. עכשיו. פורסם במרחב הגלובלי של רשת האינטרנט, קל העולם. כדור הארץ, טרה, מידגרד, רוסיה, מוסקבה, יום שישי, 26 דצמבר 2025 זמן ריצה, שנה, זמן מוסקבה 00 שעות 00 דקות, ההצעה הציבורית העולמית כדור הארץ, האמנה, נוצר על 8 עמודים, 17 נקודות.
נכנס לתוקף. תורתה AD סלוט אמיתי פרספרט אדם המנם תראה הטקסט המקורי של המסמך ברוסית.